אני אחדד, זה לא שהכל אחד, אלא שאין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין לא להגיד שהכל אחד. אוקיי, זה הכוונה, זאת האחדות, שאין אפילו הבדל בין הכל אחד ללא כל אחד. ומהפרספקטיבה שבה כל אחד שהיש ואין הם אחד, מהפרספקטיבה הזאת כולם צודקים. גם הוא שאמר יש צודק וגם הוא שאמר אין צודק. למה? כי מהפרספקטיבה האמיתית היש ואין הם אחד. וכשבן אדם נמצא בפרספקטיבה הזאת, אז האדם חווה סוג של אמת אבסולוטית. למה האדם חווה? בן אדם צריך להגיע לזה בכוחות עצמו. כי בן אדם רק מאמין בזה, אומר, ומי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון. ותכף גם על זה נתן איזה נקודה למחשבה. אבל ברגע שבן אדם מגיע לזה, והוא מבין בדיוק את הרעיון של הכל אחד, ממילא גם ההפך, גם הדבר וגם ההפך שלהם אותו דבר. זאת אומרת, אם האדם יצליח בתוך המחשבה שלו להבין שדבר והיפוכו זה אותו דבר, ממילא הוא לא יכול כבר להגיד שאולי יש הפך נכון, כי גם ההפך זה אותו דבר. אני אגיד עוד דבר. בן אדם אומר, רגע, מי אמר שמה שאתה אומר שהכל אחד זה נכון? אולי לא הכל אחד. ואני אומר, נכון, בתפיסת המציאות שלי לצורך העניין, אין הבדל בין להגיד שהכל אחד ולהגיד שלא הכל אחד, ולכן להגיד שהכל אחד ולהגיד שלא הכל אחד זה אותו דבר. עכשיו, יכול להיות שמה שאני אומר זה לא נתפס לגמרי, אבל עדיין, בתפיסת מציאות שבה אין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין להגיד שהכל נפרד, בתפיסת מציאות כזאת אין הפך, כי בתפיסת מציאות כזאת כל מה שתגיד כלול בפנים. אפילו אם תגיד שתפיסת המציאות עצמה לא נכונה, גם זה חלק מהאחדות. זאת אומרת, גם להגיד שמה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, גם זה עצמו נכון. הכל נכון, כי הקונספט של הכל נכון, של הכל אחד, שגם להגיד שזה נפרד זה נכון, וגם להגיד שזה אחד זה נכון, ושניהם נכונים בו מידה, בו זמנית. כי אין הבדל בין יש אחדות לבין אין אחדות. אין הבדל בין יש נפרדות לבין אין נפרדות. אין הבדל. ובתפיסת המציאות הזאת, אין לזה הפך, כי בן אדם, מה ההפך? אין לזה הפך, כי מה נגיד, שמה ההפך? שההפך שלא הכל אחד? נכון, גם לא הכל אחד. שנגיד, אז מה נגיד? לא, ההפך, הרי מה אמרתי עכשיו? אמרתי עכשיו שגם הכל אחד וגם לא הכל אחד בו זמנית. בן אדם נגיד, לא, אתה טענת שהכל אחד וגם לא הכל אחד. אני אטען לך תפיסה אחרת, אני אטען לך שרק לא הכל אחד. אתה אומר שזה גם אחד וגם לא אחד, אני אטען שזה רק לא אחד. ואני אומר לא, אני אומר שבתפיסת האחדות, שם איך תופסים את המציאות? שם זה גם רק הכל נפרד, וגם רק הכל אחד, וגם רק הכל אחד ונפרד בו זמנית. גם וגם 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 מכל הצדדים. ולתפיסה הזאת אין הפך. כי כל מה שתגיד זה הכל נכון. מה זאת אומרת הכל נכון? זה כמו הנושא של הצדדים השונים של המטבע. ופה זה רק המחשה, כי הצדדים השונים של המטבע, הם עדיין לא אותו צד, הם אמנם שייכים לא אותו מטבע, אבל הם לא אותו צד. אבל יש תפיסת מציאות מסוימת שבה גם הנפרדות וגם האחדות הם רק פרספקטיבות של האמת האחת. ההבנה שיש הבדל בין לפני לאחרי, ההבנה שיש הבדל בין פה לשם, היא רק היבט מסוים של ההבנה שבה אין הבדל בין לומר שיש הבדל לבין לומר שאין הבדל. זאת אומרת, בתפיסת המציאות האמיתית, להגיד שכל המקומות נמצאים באותו מקום ולהגיד שמה שאמרתי עכשיו זה לא נכון ושכל מקום נמצא במקום אחר, שניהם אחד. ומהפרספקטיבה הזאת, גם להגיד שכל המקומות נמצאים במקום אחד וגם להגיד שכל המקומות נמצאים במקום נפרדים, שניהם נכונים. ולצורך המחשה אני מחיש את העניין, המחשה הפילוסופית של העניין, יש לנו את העניין של היווצרות העולם, את העניין של אחדות הזמן והמקום, כי רובם לפחות, וזה עניין בפני עצמו, אבל רובם מסכימים שהייתה מציאות שבה לא היה זמן. גם הזמן עצמו נוצר, גם המקום עצמו נוצר. ובפרספקטיבה של לפני הזמן ובפרספקטיבה של לפני המקום, שם הכל היה אחד. שם באמת, בפרספקטיבה של לפני המקום, להגיד שיש פיל ואין פיל זה בדיוק היה אותו דבר. כי עוד אין לנו מקום, עוד אין לנו זמן, עוד אין לנו פיל. ולהגיד שיש פיל ולהגיד שאין פיל זה שווה ערך לחלוטין. כי אתה יכול להגיד שבכלום הזה יש פיל, אתה יכול להגיד שבכלום הזה אין פיל. שניהם יהיו טובים באותו מידה. ובפרספקטיבה הראשונה, שם באמת הכל אחד כפשוטו לצורך העניין. זאת אומרת, הכל אחד, אין מקום, אין זמן, אין לפני, אין אחרי, אין ימין, אין שמאלה, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, המספר הגדול ביותר והקטן ביותר, שניהם נמצאים בתוך ישות אחת.
ואחרי ההיווצרות של העולם, עכשיו יש לנו מקומות נפרדים, יש לנו זמנים נפרדים, יש לנו ישויות נפרדות, יש לנו הבדל בין יש לאין, וכו' וכו'. אבל אם בן אדם מסתכל על שתי התפיסות האלה בבת אחת, על מה שהיה לפני ועל מה שיש אחרי, כישות אחת, זאת התפיסה של האחדות. שבן אדם אומר, שתי המציאות האלה קמות בו זמנית. וכבר הסברנו פעם, שמה שהיה לפני היווצרות העולם קיים גם עכשיו. זה כמו חדר, שהמקום שבו יישאר גם אם נמלא אותו. זאת אומרת, המקום, מרחב מקום עצמו יכול להיות עם דברים ויכול להיות בלי דברים, אבל מרחב מקום עצמו יישאר. והרעיון הוא, ומצד האמת, עכשיו אני אוסיף עוד איזה דבר, יש דרך להעלים את מרחב מקום. הקונטרה של מרחב המקום הוא מרחב הזמן. אוקיי, תיאורטית היה יכול להיות מצב שבו יהיה קיים רק זמן ושלא יהיה קיים מקום. תיאורטית, הכוח של הזמן יכול להתגבר על הכוח של המקום, ושתהיה רק תחושת זמן ושלא תהיה תחושה של מקום. יכול להיות. אוקיי, וכנה להפך. הדרך להעלים את תחושת הזמן היא על ידי תחושת המקום, כי יכול להיות מצב שבו בני האדם בעולם יחוו רק תחושה של מקום ולא יחוו תחושה של זמן. זאת אומרת שגם הקיום של המקום וגם הקיום של הזמן הוא לא אבסולוטי, כי המקום והזמן הם סוג של תחושה, והמקום יכול להעלים את הזמן והזמן יכול להעלים את המקום. אבל מתחת למקום ולזמן יש את הדבר, את הישות, שבה אין מקום ואין זמן, שהיא מהווה את המקום ואת הזמן, שגם המקום וגם הזמן הם ביטוי של מה שיש לפני המקום והזמן. והדבר שנמצא לפני המקום והזמן הוא קיים גם אחרי שיש מקום וזמן. זאת אומרת, המקום והזמן, כמו שאם אני ממלא את המקום בדברים וכמו שאם אני ממלא את הזמן באירועים, אני עדיין לא העלמתי את הזמן ולא העלמתי את המקום, ככה גם המקום והזמן עצמם לא מעלימים את מה, את הדבר שממנו הם מתהווים. אוקיי, וזה בעצם אומר שכל מה שהיה לפני מה שהיה קיים ממש ברגע הזה ללא שום שינוי. והמציאות היא, אם אדם פשוט יתבונן בדברים האלו, יראה שפשוט יבין ויקלוט שלמרות שהוא קיים וקיים עם דברים אחרים, ולמרות שהעולם קיים, ולמרות שמקומות שונים קיימים, ולמרות שזמנים שונים קיימים, ולמרות שישויות שונות קיימות, אף על פי כן בו זמנית גם קיימת הפרספקטיבה של האחדות, הפרספקטיבה שבה שום דבר לא קיים, שבה הכל אחד, שבה אין זמן, אין מקום, אין שום דבר, יש הכל אחד. ושני הדברים האלה קיימים בו זמנית, כי לא רק כשבן אדם חולם חלום, ועכשיו נחזור לסיפור חלום, כשבן אדם חולם חלום, שתי מציאות קיימות בו זמנית, גם המציאות של החלום קיימת, וגם המציאות שמחוץ לחלום קיימת, ושתי המציאות האלה קיימות בו זמנית. האדם בו זמנית נמצא גם בתוך החלום, ועושה פעולות כאלה ואחרות, והוא נמצא גם מחוץ לחלום, ומחוץ לחלום הוא בכלל ישן, ואם מישהו עכשיו, ואם יהיה שריפה, הוא בכלל יבין שיש שריפה, ויתעורר. עכשיו, לכאורה סתם בשביל החידוד, בן אדם יכול להגיד כן, אבל אם בן אדם חולם חלום, והוא יפסיק לחלום את החלום, המציאות שבתוך החלום תיעלם. ואני עכשיו יעשה בהפוך על הפוך. יכול להיות שהמציאות שבתוך החלום תמשיך להתקיים, רק שאתה תפסיק להיות מחובר אליה. אפשר להביא טיעון שאומר שהמציאות שכשבן אדם חולם חלום, אני אביא סברה שאומרת, שדרך אגב זה איכשהו מחובר לתיאוריית היקומים המקבילים, סברה שאומרת שכל המציאות כולן קיימות בו זמנית. ואני עכשיו אביא איזה תיאוריה שאומרת שכשבן אדם חולם חלום, הוא בעצם לא יוצר את החלום, אלא המציאות של החלום באמת קיימת. זאת אומרת, שבן אדם חולם חלום, הוא חולם שקרה לו בחלום משהו, הדבר הזה באמת קרה. איפה זה קרה? זה קרה באיזה יקום מקביל. ואתה בחלום עברת, התודעה עברה איזו טרנספורמציה, והיא הייתה גם ביקום הזה וגם ביקום אחר, והיא חוותה בו זמנית שתי מציאויות. ובעצם אני בא להגיד שמצד הלוגיקה יכול להיות שגם כשאתה מתעורר מהחלום, עדיין החלום שם ממשיך להתקיים. אוקיי, ובעצם אני בא להגיד, כי מה ניסיתי להגיד? ניסיתי להגיד שהתפיסה שבה אין זמן ומקום, היא בו זמנית מתקיימת עם התפיסה של הזמן ומקום, בדיוק כמו שהתפיסה של מחוץ לחלום מתקיימת עם התפיסה של החלום. ואז אמרתי, רגע, אבל יש הבדל, כי אם בן אדם במציאות של החלום, אם הוא יפסיק לחלום, אז התפיסה של החלום תיעלם. מה שבעצם באתי להגיד, שמצד האמת יכול להיות שהמציאות של החלום עדיין ממשיכה להתקיים, אלא שהאדם עצמו כרגע לא מחובר למציאות הזאת. זאת אומרת, שבן אדם חולם חלום, הוא קם מהחלום, הוא אומר, זה היה רק חלום, זה לא היה במציאות, גם זה לא נכון. מי אמר לך שזה לא היה במציאות? אולי זה היה במציאות, ורק עכשיו אתה עברת למציאות אחרת. בן אדם לא יכול להוכיח, אין לו שום דרך להוכיח שמשהו קרה במציאות, שמשהו חלם בחלום לא קורה במציאות מקבילה, לדוגמה.
גם נשב בחדר, בנאדם עכשיו יחלום חלום, ויקרה לו איזה משהו, ואנשים יגידו, כן, אבל ראינו שזה לא קרה, לא.